טוב. אלינה ינקו מוקדמות, RFA 26, אימון שני, מאסטר 35-39 וקרוספיט סופר דרייב. כן, טל. שווי. טוב, הנה קצת משקע. תאפסי אותו. קונספט 2. תעשי just throw. הנה 0, גם במוניטור אצלנו. קונספט 2. סבבה. ומרחק. זה הריג שלנו. ומרחק מהקונספט, לא, תעזבי, זה בסדר. כן. פה 0. טיק. 1.70 מטר. תראה לנו את הוולבול שלך. 14. סבבה. יאללה, בוא נמדוד את המתח. את לא צריך, ככה. נרים. עד הטבעת. תשאיר רגע את זה ככה. עד הטבעת הזאתי. תורידי את זה. ואז נצלם את המספר על הטבעת. תורידי. והטבעת התחתונה. יאללה, סבבה. ועכשיו נלך. אני צריך את הדף שלי. אפשר לשים? כן? רגע, לקרוא לו איזה? חכה, אני אקרא לו. עשר, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו! נפו! אתה רוצה לשבת על המזרון בפינה? זה שתקתי לו? אז אין בעיה. זה לא פגע. 4, 5, 6, 7, 9. צפוף פה ככה או ככה.
2:26. יאללה, רינה, מי בראש? 1, 2, 3, 4. שלח עוד 24, הלו. ארינה, 4.5 דקות, את מסוגלת. קדימה לחתור. אתה בואו מפה. ארינה, עוד 3 דקות, קדימה, לעבוד. את יכולה לסיים את זה, את יכולה. ארינה, עוד 2 דקות.
ארינה, דקה ו-20, קדימה, לדחוף. ארינה, יש לך דקה ו-10 שקל, לא רוצה זה. יאללה, ארינה, לקבוע. יאללה, ארינה, עוד של... ארינה, חצי דקה. יאללה, תסיימי את זה. עוד 4 קלות, קדימה. 20 שניות. 4, עוד 3 קלות. נו, קדימה, תני חזק. 15 שניות. עוד 10 שניות, ארינה, קדימה. 4. וואלופה! סיימה. תעשי אחד ותעלי משקל, ארינה. עברו דקה 40. יש לך עוד 4 דקות. 4 דקות יש לך. תעלי, קדימה, תזרקי, עזבי, תזרקי. עד 15, 2.5 דקות בערך. יופי, תעלי פה. עוד הפעם, תעלו קצת ותעשי אותך. עוד 2 דקות. דקה 50. דקה 50, ארינה. יופי! הופ! מה קרה?
עוד דקה. ארינה. דקה וחצי, דקה 40. הופ, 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 יפה. יאללה, עוד אחד. הופ, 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 לא לעצור. יפה. זהו? טוב, ניתן לה זמן לרוץ, וזה יש עוד דקה. עוד דקה. 50 שהם... מה את רוצה לשים? עוד חצי דקה. 25 שניות. חמש עשרה שניות. 13. שלא עלה, זה לא עלה. ומפה זה כן עלה. 2.5. 10. 10. חצי, תעלה את המות. תעלה את גבוה. 15 קילו. סבבה. שלא עלה, זה מה שכן עלה. אתה יבוא מפה 2.5. 10 קילו. 10 קילו חצי, גמות. בוא נצלם גם מהצד הזה, רואים יותר טוב. 15. וזאת הייתה ארינה, האלופה שלנו.